המצלמה לא מצליחה להתמקד עליה. קצת קטנה מדי. לא רואים שהיא שותה את הדבש עם הלשון הקטנה שלה. היא לא רעה. לא כל כך רואים כי המצלמה לא מצליחה להתמקד על הדבורה. לא שעל דבש. לא. רציתי להראות שהיא שותה את הדבש, אבל לא כל כך רואים. אני שותה איתה. מי שותה איתה? לא, אל תזיזי אותה. היא לא מרגישה טוב, לכן נתנו לה דבש. לא, מימי, תעזבי אותה. שתשתה דבש, תרגיש יותר טוב. הנה, שותה מהדבש. הצלנו דבורה. מה? הצלנו דבורה. מה? הצלנו דבורה. כן. היא לא הרגישה טוב ונתנו לה דבש ועכשיו היא תרגיש יותר טוב. כן. ייי! כל הכבוד לנו. כל הכבוד מימי.